המרכיב השני החשוב של תפיסת האלוהות של המקובלים היא קשורה בפן הנגנה של האלוהות, וכאן מגיע אולי המושג הכי מרכזי של העולם הקבלי הזה של המאה ה-12-13, קשור בספירות. הספירות הן הכוחות האלוהיים, המידות האלוהיות, שנאצלות מן העין. יש לנו 10 ספירות. המספר 10 קשור במסורות ופירושים של ספר יצירה, שמדבר על 10 ספירות. 10, במובן הזה אצלו זה 10, עשיריית המספרים הראשונית. המבנה הבסיסי ביותר של הספירה, של המספר, אבל אצל מקובלים זה כבר לא מספרים, הספירות אלה מידות אלוהיות, 10 מידות אלוהיות שנאצלות מן העין האלוהי. והמידות האלה האלוהיות, מערכת מורכבת, אורגנית, שמכניסה ריבוי של כוחות בתוך האלוהות עצמה. אני רוצה לדבר שנייה על המושג הזה של הריבוי. המקובלים, וכאן מרכיב מאוד רדיקלי עדין בתפיסה הקבלית, מחליפים בעצם את המושג האחדות המסורתי שהרמב"ם לפחות מתאר בצורה מאוד חמורה. אצל הרמב"ם, האלו אחד זאת אחדות פשוטה. עד כדי כך היא פשוטה, כמו שראינו, שאי אפשר לפי הרמב"ם לייחס לו תואר, כי כל ייחוס תואר חיובי לאל מכניס בו איזשהו ריבוי. יש לנו האל, שהוא חכם, שהוא טוב. אצל הרמב"ם הפרדיקציה הזאת, המבנה הזה של נושא נשוא, הוא עצמו ריבוי, ולכן אפשר רק לשלול תארים. האחדות חייבת להיות אחדות פשוטה. אמרנו אפילו שעד כדי כך הרמב"ם מקפיד באחדות הפשוטה והמוחלטת של האל, זה שגם אי אפשר להגיד השם אחד. מי שאומר השם אחד במובן המלא של המילה, בו זמנית יודע שהוא לא יכול להגיד באופן מלא את המשפט הזה בלי לפגוע באחדותו של האל. המקובלים משנים באופן עמוק את מושג האחדות של האל, ויש בתוך האל ריבוי הספירות, ריבוי הכוחות שלו. והריבוי הזה, אם נרצה לתאר את מושג האחדות שלהם, זאת אחדות אורגנית. האל הוא, מערכת האלוהות היא אחת, אבל זאת אחדות אורגנית. אני אביא משל לזה, אגב, שהמקובלים משתמשים. בואו ניקח את היד שלי והזיקה שלה לגוף. היד שלי אפשר, חס וחלילה, גם לחתוך אותה מהגוף שלי. אבל, ובמובן הזה היא לא אחת, במובן החמור של המילה, עם הגוף. הגוף הוא לא אחדות פשוטה, הוא אחדות, הוא גורם מטריאלי שניתן לחלוקה. אבל היכולת שלה לחיות, לתפקד כיד, היא קשורה בעובדה שמערכת העצבים של הגוף, היא חלק ממערכת העצבים של הגוף, היא חלק מכלי הדם, היא ברגע שנקטע אותה, היא כבר לא תהיה מסוגל לנוע, כך שהגוף הוא אמנם ניתן לחלוקה באופן עקרוני, אבל הוא אחדות אורגנית. או ניקח עוד דימוי, אגב, אני חושב שזה דימוי מאוד, אם הוא היה בידי המקובלים, הם בטח היו משתמשים בו. בואו ניקח את התפיסה האקולוגית של ההוויה, של המציאות. תפיסה שמאוד היום היא מאוד חשובה לנו, שאנחנו חושבים על בעיות של הסביבה, של אקולוגיה. המערכת הקוסמית היא לכאורה מערכת שבנויה מאוסף של אקלימים, של מרחבים, של מינים, של זנים, אבל אנחנו יודעים שהיא מערכת שיש בה קשרים פנימיים, שפעולה על צד אחד של המערכת גם משפיע על צד האחר. יש, אם נרצה, אחדות אקולוגית. אגב, אני חושב שהדימוי הכי מוצלח של האחדות האלוהית אצל המקובלים היא אקולוגית. כי המערכת המורכבת הזאת מקיימת בתוכה איזונים מאוד עדינים, שהתפקוד שלה, התפקוד המוצלח שלה כמערכת תלוי בשמירה על האיזונים הפנימיים האלה. אני אביא מטאפורה נוספת כדי או סמל נוסף.
כדי שנתאר את התפיסה הזאת של המורכבות או הריבוי בתוך האחדות שהמקובלים חושבים עליהם. ניקח לדוגמה את הנפש. נסתכל על הנפש האנושית, אנחנו יודעים שיש בה כוחות שונים, שאגב מניעים את האדם לכיוונים שונים, יש בו כעס, יש בו חמלה, אבל הנפש היא אחת. ולא זו בלבד, אלא הקיום הנכון של הנפש הוא בניסיון לשמור על המרכיבים, על המורכבות של הנפש, כך שהמרכיבים השונים של הנפש יחזו, או נגיד ככה, יאזנו אחד את השני. ניקח דוגמה, נניח שהיינו מוצאים את הגן האגרסיבי, והיינו אומרים, בני אדם עושים מלחמות אחד עם השני, זה נורא, הם לא מפסיקים לעשות את זה, הם משקיעים את כל מרצם הקולקטיבי בפיתוח מכונות מלחמה. בוא נהנדס את האדם בלי הגן האגרסיבי. אבל כשנוריד מהאדם את הגן האגרסיבי, ירדו ממנו יוזמה, עמידה על דעתו, תנועה, עוד מידי דברים שבאים עם הגן הזה. בסוף, אם ניקח את הגן הזה, יצא לנו חיית מחמד נעימה, שמקסימום תוכל לראות באחו מדי פעם וליהנות. לא, כל היוזמה האנושית, הדברים החיוביים שמביאה התחרות והתעוזה האנושית. הבעיה היא לא קיומו של הגן האגרסיבי באשר הוא, אלא היכולת שלו לפעול במאוזן ובהקשר אחד עם שאר כוחות הנפש, עם חמלה, עם איפוק, עם ענווה, כך שאנחנו יכולים לקחת עוד דימוי שיעזור לנו בהבנת תפיסת המורכבות האלוהית של מערכת הספירות, זה הנפש. כך שיש לנו תמורה מאוד עמוקה, נקרא לזה מאחדות פשוטה לאחדות אורגנית, שבה המקובלים רואים את האלוהות כמערכת, אפשר אפילו להגיד מערכת, אגב יש ספר קבלי שנקרא מערכת האלוהות, מערכת שהיא מורכבת מכוחות ומאספקטים שונים, שמאזנים אחד את השני. המערכת הזאת, מערכת הספירות, המידות האלוהיות, או בלשון אחרת, ההוויות האלוהיות, יש לזה כל מיני מונחים לספירות. הספירות האלה נאצלות, כמו שאמרנו, מן העין, והמקובלים מקדישים לא מעט לתיאור תהליכי ההצלה האלה שאני רוצה לתאר אותם. כיצד מן העין נאצל הריבוי הזה בתוך האחדות. אחד הדימויים, אגב, שהמקובלים אוהבים להשתמש בו, זה הדיבור. מהו הדיבור? הדיבור הוא הפנייה של האדם מעומקי הווייתו החוצה. והרבה פעמים אפשר לקחת את הדיבור כמטאפורה, או אנלוגיה, זה אפילו לא מטאפורה, כאנלוג של בקיעת האני ויציאתו מתוך השפע הפנימי שלו, פנייתו אל העולם. וכשמתבוננים בדיבור, הוא תמיד מתחיל באקט רצוני, הרצון לפנות. אגב, לכן הספירה הראשונה, שהיא הבקיעה הראשונה מן העין, ספירת כתר, היא מכונה ספירת כתר. הכתר, הספירה הראשה, היא הנקודה הראשונית עדיין לא מוגדרת עד הסוף, לא מאובחנת, של רצון השפיעה מן העין החוצה. אגב, זה מאוד מעניין, בקבלת הרמב"ן, ולא רק אצל הרמב"ן, הרבה פעמים הסמל של הספירה הזאת, שהיא רצון, היא הרצון האלוהי, זה נקודה. כן? אפשר להגיד, מה שנברא יש מאין, כשיצא יש מן העין, יצאה נקודה. אגב, זה מאוד מעניין, יש פה איזה מין סמל מטאפיזי מאוד עמוק, שאחרי זה גם יופיע בקטעים בספר הזוהר על מעשה הבריאה. אם יש לנו נקודה גיאומטרית במרחב, אם יצרנו נקודה
אנחנו נוכל ליצור הכל, כי מהנקודה הזאת אפשר לעשות קו, ומהקו הזה אפשר לעשות תבנית, כך שהיש הראשוני שנאצל מן העין הוא נקודה, או בלשון הדימויים הקבליים, במקרה הזה היא גם נקודת הרצון. זאת אומרת, יש פקיעה של הרצון החוצה. וכמו בדיבור, יש לנו אינטואיציה, מה שאנחנו רוצים לומר. יש לנו רצון לדבר, ויש לנו איזו אינטואיציה לא מובחנת על מה אנחנו רוצים לדבר. והאינטואיציה הזאת היא הספירה השנייה, שהמקובלים מדברים על ספירת חוכמה, שאי אפשר כבר להגיד, יש בה איזה תהליכים, התחלה של תהליכים קוגניטיביים, שמגדירים ומאפיינים את הפנייה. לאחריה באה הספירה השלישית שהיא הבינה. בינה היא כבר אופן שבו המחשבה, האינטואיציה הראשונית, גדורה באיזה תכנים פנימיים, מוגדרים. יש כבר טענה שם שמתגבשת במחשבה, מבנה מחשבתי. וכשאנחנו יורדים בספירות, במבנה הספירות, יש לנו כבר, המחשבה הזאת הופכת לקול. הקול הזה כבר הופך למשפטים וחתוך במילים, עד הספירה האחרונה, שעוד נדבר עליה לא מעט, שהיא כבר הדיבור כפי שהוא מופיע בפנינו, כשהוא חתוך, כשהוא מובנה, כשהוא מרובה, כשהוא מוגדר. דהיינו, המקובלים מאוד מחפשים אנלוגיות, ופה זו אנלוגיה דתית מאוד עמוקה, של מערכת, של תהליך ההצלת האלוהות מתוך עצמה. ואחד מהאנלוגיות האלה הוא הדיבור, הדיבר, האופן שבו האדם פונה מבפנים החוצה. אני רוצה להעיר דבר שהוא מאוד מרכזי בתפיסת הבריאה של המקובלים. המקובלים רואים בתיאור הבריאה שבספר בראשית, שהוא בעצם מתאר את בריאת העולם, כביטוי, כתיאור של מבנה סמלי. מה שקורה בהוויה שלנו הוא אנלוג סמלי לתהליך ההתפתחות של האלוהות מתוך עצמה. דהיינו, כשאתה קורא את פרשת בראשית, את הפרק הראשון של הספר, ואתה רואה למשל, אם אנחנו נהיה מקובלים, ואם כבר נתחיל לאמן את עצמנו בסוג המחשבה הסימבולית הקבלית, אתה רואה שהעולם נברא ב7 ימים. והמקובלים יגידו, כן, ימים, יום הוא ספירה. כן? בעצם הטקסט הזה, פרשת בראשית, היא בעצם סמל למי שיודע לקרוא את התורה במובנים הפנימיים, הסודיים שלה, הנסתרים שלה. זה סמל שבו חכמי הנסתר מפענחים באמצעותו את הצלת האלוהות מתוך עצמה. אני רוצה להגיד דבר שמאוד, אם נרצה, שידגים עד כמה נועזת המחשבה הקבלית. כשמסתכלים על הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ואחרי זה, והארץ הייתה תוהו ובוהו. אומרים המקובלים שהנושא של המשפט הזה חסר. כן? באמת זה אגב קצת, במבנה טיפה יותר פשוט של המשפט הזה, היה צריך להיות אלוהים, שהוא הנושא. ברא בראשית את השמיים ואת הארץ. המקובלים אומרים, יש פה נושא נעלם שהוא אינו אלא העין, שאי אפשר להגיד עליו כלום, שממנו נאצלה ספירת ראשית, במקרה הזה מסיבות פנימיות היא חוכמה, שממנו נאצלה הספירה אלוהים והשמיים והארץ, דהיינו, יש לטקסט הזה שהוא בעצם התיאוגניה, בריאת האלוהות, הצלת האלוהות מתוך עצמה, שהיא אגב לא אירוע בזמן, היא תמיד מתהווה ומתרחשת. יש לפסוק הזה שמתאר באופן סמלי את הצלת האלוהות עצמה, נושא נסתר,
שהוא אינו אלא העין. כך שיש לנו מערכת ספירות שנאצלת מתוך האלוהות, מתוך העין עצמו. אנחנו דיברנו על 3 הספירות הראשונות בהקשר של, למשל, האנלוגיה של ההצלה כדיבור. דיברנו על כתר, על חוכמה, על בינה. אחר כך באות 7 הספירות הנמוכות מתחת לכתר, ומתחת לכתר לחוכמה הבינה. אגב, המיסטיקן אין לו מגע עם העין, יש לו מגע עם הספירות האלה היותר מובחנות ומוגדרות. וככל שאנחנו יורדים בסדר הספירות, הספירות האלה נעשות יותר ויותר מובחנות, אם נרצה באופן מיסטי יותר ויותר נגישות. אז מתחת ל3 הספירות הגבוהות האלה, שהם עדיין, אם נרצה, במחשבה, הם עדיין משקפים איזה תהליכים מנטליים פנימיים בתוך ההוויה האלוהית. יש לנו את חסד, ספירת חסד, ספירת דין, יש לנו את ספירת תפארת, אלה ספירות שעוד נדבר עליהן לא מעט. מתחתם יש את נצח, הוד, יסוד, והספירה האחרונה היא מלכות או שכינה וכו'. יש לנו 10 ספירות. אגב, חלק מהספירות אין להם תפקיד כל כך מרכזי בסמלים ובתודעה הדתית הקבלית. חלק מהם באיזשהו מובן משלים את המניין הזה של 10. אחד המאפיינים, אני חושב, המעניינים של המערכת הזאת, ואני רוצה לתאר 2, הייתי אומר, מתחים פנימיים שבתוך המערכת הזאת. הוא היחס בין חסד לדין, שהסיק את המחשבה הקבלית בצורה מאוד מאוד עמוקה. המערכת האלוהות עצמה, אם נרצה, השפע של הבחינות האלוהיות האלה, הוא מתח בין שפע לגבול. בין חסד, מה שהמקובלים קוראים חסד, לבין דין. החסד, בעצם כל דבר בעולם, תלוי בעובדה שמה שמחיה אותו ומה שמקיים אותו הוא שפע החיות האלוהי שנובע וזורם מן העין החוצה. אבל בלי גבול, בלי הגבלה של השפע הזה, לא יהיה קיום לשום דבר בעולם, כן? אם ניקח מטאפורה פסיכולוגית, אהבה יכולה להיות גם חונקת ומשמידה. קיום של משהו מחוץ לאלוהות תלוי מצד אחד בשפע האלוהי שמנביע אותו ומנכיח אותו מכוחו, ומצד שני בגבול שמאפשר אינדיבידואציה, שמאפשר משהו ברור ומובחן, שמקוים על ידי השפע הזה, אבל מצד שני לא נבלע בשפע הזה. ההוויה, אגב, גם ההוויה האלוהית עצמה, היא אינה אלא איזון מאוד מסובך בין שפע לבין גבול, או בין מה שהמקובלים קראו מידת החסד ומידת הדין. והאיזון, שוב, אנחנו מדברים כל הזמן על מערכת דינמית חיה של אספקטים, שתלויה באיזון פנימי מאוד עדין. האיזון הפנימי הזה, הוא משתקף בספירה, ספירה מאוד מרכזית אצל המקובלים, תפארת, שהיא הספירה שמאחדת ומאזנת את החסד והדין. כך שיש לנו ריבוי שבתוכו יש מתח בין שפע לגבול, דין, ושוב אנחנו שואלים, וזאת שאלה שמי שמעיין בספרות, באוצר הסמלים הכביר הזה, בדמיון הדתי החדש שנוצר כאן. השאלה הנשאלת היא, מה מניע את סוג המחשבה הזה? וייתכן גם פה שיש משהו בעולם, פה אנחנו מדברים, כשאנחנו מסתכלים על ההוויה שבתוכה אנחנו חיים, יש משהו בעולם
שהוא מלא סתירות וניגודים. יש בו רוע, יש בו חמלה. כן, דיוויד יום אמר פעם שאם מסתכלים על העולם מנקודת מבטו של חוקי הטבע, זה נראה כמערכת שנוצרה על ידי גורם רציונלי אחד. הטבע, חוקי הטבע עצמו מסתדרים לנו יפה, זו מערכת קוהרנטית. אולי עוד מישהו ימצא את הנוסחה הזאת שאיינשטיין ומדענים אחרים חיפשו את הכוח האחד שמאחד את כל הכוחות כולם. יש איזו תפיסה אחדותית. אבל כשמסתכלים על ההיסטוריה לעומת הטבע, ההיסטוריה זה כבר עבודה של ועדה. זה כבר מלא קרעים ומתחים וקונפליקטים. ויש משהו אולי פה בתמונת הריבוי הזאת של המקובלים, שהיא משקפת בצורה הרבה יותר עמוקה את ההתנסות האנושית בקונפליקט הפנימיים של הנפש ובקונפליקטים, נגיד, ההיסטוריים הסבוכים שההוויה מציבה בפנינו. ופה יש גם איזושהי תמונה, נגיד ככה, המתח הזה בין חסד לדין, שיהיה מרכזי למערכת הספירות הקבלית. יש פה אולי גם רפלקסיה מאוד מעניינת, מאוד עמוקה, על בעיית הרע. כי הרע, ושוב אני אומר, בעניינים האלה יש עמדות יותר דואליסטיות ופחות דואליסטיות אצל המקובלים. אני עכשיו צועד בעקבות הדמות הראשונה הגדולה שאנחנו קצת מבססים את הדברים עליה, הרמב"ן. הרוע הוא הרבה פעמים ביטוי לשליטה של אספקט אחד על המציאות בלי המיצוע והמיזוג של האספקט האחר. נגיד ככה, זו הופעה של הדין המוחלט, של הגבול המוחלט בלי השפע. הרוע כשלעצמו קיים או הוא נוכח בפנינו כשהוא לא מאוזן בשאר המרכיבים של האלוהות. זאת אומרת, מה שגם הקבלה מספקת, וזה גרשום שולם בפרק המבוא שלו לספר אולי החשוב שהוא כתב על המסכם, או שמייצר את התמונה של תולדות הקבלה, Major Trends in Jewish Mysticism, בהקדמה שלו הוא אומר, יש משהו בריבוי הזה שנותן פשר לבעיית הרע שהפילוסופים לא מצליחים לתת לה פשר. כך שאנחנו דיברנו על המרכיב הראשון של המתח בין חסד לגבול.